הגב אליה, למה אני עם הגב שלה? מה זה, הזיקים גם ברגליים, גם בידיים? היום ה-18 לעשירי 2017 היה דיון בפני כבוד השופט שנלר, תביעה אזרחית של דוד גולן מטעם איגוד עבודים הסוציאליים נגד לורי שם טוב בעניין תביעת דיבה. הדיון היה בבית משפט מחוזי, שזה בו בעצם לורי עררה על החלטת בית משפט השלום שהחליט נגדה בתביעת דיבה שהגישו איגוד העובדים הסוציאליים. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם את הרדיפה של איגוד העובדים הסוציאליים נגד אנשים נפגעי רווחה שנראים אימהות שלקחו להם את הילדים, שבמיוחד שהיא עיתונאית, לורי שם טוב היא עיתונאית שסיקרה אודות האימהות האלה, ויש אינטרס כמובן לאיגוד העובדים הסוציאליים להשתיק את העיתונות, והיא רודפת אותם באמצעות תביעות דיבה, וזה משהו שנמשך כבר שנים, זה לא התחיל כבר מעכשיו, וזה בהחלט קשור גם להליך הפלילי שהיום לורי, מוטי וצבי מצויים בו. זה כמובן בגלל שהם סיכו את הנושא של הרווחה, ובעצם יש פה איזושהי רדיפה מסוימת אחרי אנשים שמסקרים את נושא הוצאת הילדים מהבית, בגלל שזו תעשייה שמגלגלת מיליארדים בשנה, וכמובן שאותם אנשים שנהנים מהכסף, הם לא רוצים שיקחו להם את נתח הבשר שלהם, והם רודפים אחרי העיתונאים. בתחילת הדיון כמובן נפתח בזה שלורי הובאה על ידי שירות בתי הסוהר כשהיא על הזיקים לבית המשפט. היא עוברה במקום בפרהסיה, בפומביות, אנשים עוברים ושווים במסדרונות, יכלו לראות את לורי על הזיקים בידיים וברגליים. לורי שם טוב היא אישה בת 50, היא לא איזושהי בחורה צעירה ספורטאית שהיא עכשיו עלולה חס וחלילה לברוח, אין חשד כזה שהיא תברח, אבל לשב"ס יש את הנהלים משלו. השב"ס הוא גוף קשה מאוד, הוא פועל בלפי כל מיני משהו, מה שנקרא במרכאות מידע מודיעיני, וזה הם אומרים, טוב, יש לנו מידע מודיעיני, אנחנו חייבים לקחת אותה באזיקים, למרות שזה נראה מיותר לחלוטין. גם המכנסיים שלה, אפשר היה לראות שזה מכנסיים של שב"ס, שהיא עדיין בסך הכל הצעירה, ואין שום סיבה שהיא תלבש בגדים של שב"ס כלשהם. בכל זאת לקחו אותה עם בגדים של שב"ס, כשהיא אזוקה בידיים וברגליים, לעיני עוברים ושווים. מה שכמובן זה פגיעה משמעותית בזכויות הפרט, ולא רק זה, אלא שגם היא עומדת בפני משפט, וקשה כמובן לבן אדם לייצג את עצמו שהוא מולך על הזיקים לבית המשפט. כשהוא צריך לייצג את עצמו, היא לא הייתה מיוצגת על ידי עורך דין. וזה כמובן פגע ביכולת שלה להגן על עצמה, וככה זה מתנהל ואי אפשר לעצור את זה. השופטים כשהם ראו אותה אזוקה, אז הם שאלו את אנשי השב"ס למה היא אזוקה, אז אנשי השב"ס אמרו, אלה הנהלים, זה ההוראות שקיבלנו וכו' וכו', אבל אם אתה תגיד לנו להוריד את האזיקים, אז אנחנו נוריד אותם. אז לורי ביקשה שיורידו את האזיקים, ובסופו של דבר הורידו את האזיקים ולורי התיישבה. במהלך הדיון כמובן התברר גם כן שהיא נמצאת בתוך הבית מעצר, איפה שהיא נמצאת, ושם לא ניתן לה בכלל לעבור על החומר שלה, על חומר הראיות שלה, ועל אחת וכמה וכמה גם לא על חומר ראיות של איזשהו הליך אזרחי כלשהו, וככה שהיא לא יכולה להכין את עצמה להליך האזרחי, היא לא יכולה להכין את עצמה גם להליך הפלילי שהיא נמצאת בו, וזה עוד איזשהו מדיניות מסוימת נוקשה של השב"ס, או שבכלל של התביעה, של הפרקליטות, נגד הנאשמים. אנחנו רואים את זה שהם פשוט באדישות ובשרירות לב, לא אכפת להם שאנשים נכנסים למעצרים, לא יכולים להגן על עצמם, לא יכולים לראות את חומר הראיות שעומד מולם, וככה זה מתנהל. הם כבר עצורים 8 חודשים, עוד מעט כבר אנחנו לקראת החודש התשיעי, וככה זה מתנהל, וזה עצוב מאוד שככה זה מתנהל. המשפט החל בכך שלורי טענה שהיא לא ראתה את החומר, אז השופט אמר, כן, שלחנו לך את החומר, יש לנו אישור של שב"ס. מתברר שחלק מהחומר כן נשלח, חלק מהחומר לא נשלח, אבל לורי החליטה שהיא מייצגת את עצמה, הזגה את עצמה בצורה די טובה, אפשר לומר, בהתאם לנסיבות הקשות של האזיקים ומה שדיברנו על זה. במהלך הדיון אנחנו היינו עדים לכך שנציג איגוד העובדים הסוציאליים, הוא הכניס כל מיני דברים לתוך הכתבי תגובה שלו, הכניס כל מיני דברים שבכלל לא קשורים למשפט תביעת דיבה. לדוגמה, ההליך הפלילי, המעצר שהתרחש איזה 2 אחרי התביעת דיבה בערך, שהוא אומר, כן, הנה אישה שעצרו אותה. אז השופט אמר לו, מה הקשר של הדבר הזה בכלל לזה? אנחנו כמובן במהלך ימים הקרובים נדע מה החליט השופט. אני מניח שהשופט שנלר עשה, בוא נאמר, הצגה יפה, אבל בסופו של דבר כנראה שהוא
אנחנו לא יודעים מה הוא עדיין מה הוא יעשה, אבל אנחנו נראה את זה בהמשך. עד כאן, תודה רבה.